היי גייז, מה קורה? אז מלא זמן לא יצא לנו ככה לשבת ולדבר ושאני אוכל פשוט כאילו להתקן אתכם על תהליכים שאני עוברת, על הרגשות שאני חווה, על דברים שכאילו עוברים עליי ברמה האישית. אני מרגישה שכבר מלא זמן לא ממש נפתחתי כזה מול המצלמה, חוץ מכמובן כאילו עדכוני הריון ודברים בשוטף שאני תמיד משתפת. אבל חשבתי שהגיע הזמן שאני אשב איתכם ואני אספר לכם על תהליך שעברתי, אני חושבת ממש בשנה האחרונה, שאני מאוד מאוד שמחה על התהליך הזה שאני עוברת, כי בעולם הזה של רשתות חברתיות וכל המושג הזה של כאילו כוכבי רשת, זה משהו שכאילו עלולים לשלם על זה מחיר, אתם יודעים מה אני מתכוונת? מחיר נפשי, מחיר, כן, בעיקר נפשי. שיתפתי אתכם בעבר, אני חושבת שזה היה כבר לפני שנתיים, שהלכתי לפסיכולוגית ודיברנו על כל מיני דברים. אני כבר לא הולכת לפסיכולוגית, אני כבר הרגשתי באיזשהו שלב שכאילו מיציתי, הבנתי, סבבה. I'm fixed, מה שנקרא, אבל זה לא אומר שאני לא ממשיכה לעשות תהליכים כאלה עם עצמי, ושאני לא לוקחת כאילו כל פעם הפסקות וחושבת על דברים ומנתחת דברים, לא יותר מדי, כי אני לא אחת שכאילו אוהבת לחפור ולנתח דברים יותר מדי, אבל אני כן חושבת שזה חשוב שאני אקח הפסקות קטנות כאלה מהחיים, מהשוטף, מהמרוץ בחיים הזה, לחשוב על מה אנחנו מרגישים, על האם אנחנו אוהבים את הכיוון, האם אנחנו רוצים להמשיך ככה, מה היינו רוצים לשנות. כאילו אני כמובן לא יכולה לתת לכם טיפים, כי כל אחד חווה דברים שונים לגמרי בחיים שלו, ומה שאני חווה זה שונה לגמרי אולי ממה שאתם חווים, אבל אני חושבת שאם אני אשב ואני אשתף אתכם עם דברים שאני מרגישה, ודברים שעוברים עליי, ותהליכים שאני עוברת, אולי זה עלול לעזור לכם בחיים שלכם, או אולי זה סתם יהיה לכם מעניין. אז ככה, בגדול, אם הייתי צריכה כאילו כבר, נגיד, על ההתחלה לסכם את הסרטון הזה, הייתי אומרת שקיבלתי החלטה להיות בן אדם רגיל. אם זה איכשהו הגיוני. אז כמו שאתם יודעים, אני התפרסמתי בפרק זמן מאוד מאוד קצר, ובזמן שאני התפרסמתי, אז יחד איתי עוד כל מיני אנשים, כל דור חדש של אנשים מהרשת התפרסם, ובשנים האחרונות, כאילו נהיה מין תחרות מאוד מאוד לא בריאה ברשת, בין כל הכוכבי רשת. אני לא יודעת לדבר על תחומים אחרים, כי אני לא נמצאת בתחומים אחרים, אבל אני מניחה שעניין של תחרות יש בכמעט כל תחום, אם לא בכל תחום, וכל אחד רוצה להצליח, וכל אחד רוצה להיות הכי טוב, וכל אחד רוצה להיות הכי שמדברים עליו, ושהכי מעריכים אותו, ואולי זה שגם מרוויח הכי הרבה כסף. והיה משהו באמת, הייתי אומרת, בכזה נקודת זמן של בערך 2016-2017, שמלא מלא כוכבי רשת ממש התפוצצו, זה הגיע לתודעה המיינסטרימית לגמרי, כל העניין הזה של יוטיוב, ארץ נהדרת מדברים על זה, או התחילו לדבר על זה, ובאמת הכמות סאבסקרייברס שנהיו לערוצים בארץ, היה מאוד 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 גבוה, יחסית למה שהיה באמת בעבר, ופתאום הכל נהיה כאילו כמה עוקבים יש לך וכמה צפיות יש לך וכמה את עושה וכמה את לא עושה ועם מי את עושה שיתופי פעולה ועם מי את לא עושה שיתופי פעולה. זה כמו כדור שלג שפשוט התגלגל ונבנה ונבנה לתוך משהו מאוד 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 לא בריא, שאני חושבת שגם הקהל התחיל לזהות את זה, אני חושבת שגם הקהל בבית התחיל להרגיש את זה, את התחרותיות, אולי את מי חברה של מי, מי חבר של מי, מי מלכלך על מי, ואני חושבת שזה נורא מגעיל. ברגע שהקהל בבית נכנס לתוך העניינים האלה והכל נהיה דרמות, זה ממש פוגע בעשייה עצמה ובתוכן, ובמקום להשקיע בתוכן, אנשים התחילו להשקיע במה יביא הכי הרבה צפיות. שבעיניי בדרך כלל מה שמביא הכי הרבה צפיות, לא תמיד, כן? אבל בדרך כלל מה שמביא הכי הרבה צפיות זה מה שהכי פחות תורם לעולם מבחינת תוכן, בוא נגיד ככה. אני לא רוצה שזה יישמע כאילו אני מתנסית פה על מישהו, כי בסופו של דבר
היי, אני מדברת פה על איפור ואופנה ו- וכזה טיפים להורות ודברים שהם לא ישנו פה את סדרי העולם. אני מודה לזה, אני מדברת גם על דברים שהם לא תמיד הכי חשובים, אבל לפחות אני מנסה להשקיע באיזשהו תוכן מלמד או שנותן השראה או שאפשר להפיק ממנו איזשהו תועלת, ולא רק סרטונים של תראו, אני משחקת עם משהו גמיש ביד. אני לא רוצה להעליב פה אף אחד שמתעסק בסליים, אבל I don't get it. בשנים האלו אני התחלתי להרגיש מאוד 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 לבד. התחלתי להרגיש שאני לא נהנית מהתחרותיות הזאת. אני לא בן אדם לא תחרותי. גם לי יש את המנגנון העצמי הזה של אני רוצה להיות מוצלחת ואני רוצה להיות הכי מוצלחת. וזה דרייב ומוטיבציה פנימי שאני חושבת תורם לי ועוזר לי כאילו לעבוד קשה ולהגשים את החלומות של עצמי. אבל זה יותר באמת ממקום של תחרותיות עם עצמי, להוכיח לעצמי שאני מסוגלת לעמוד ביעדים שאני מציבה לעצמי, ופחות בשביל שכאילו לי יהיו יותר לייקים או צפיות או עוקבים ממישהי אחרת או מישהו אחר. בגלל שהעניין הזה של התחרותיות בין כוכבים ברשת נהיה כל כך כל כך קיצוני, אז הרבה כוכבים התחילו לקנות עוקבים, לקנות צפיות, לממן צפיות, לממן פרסום, ללכת לכל מיני משרדי פרסום שיסו איתם פעילויות ברשת שחלק מהעסקה, זה בנוסף לזה שהיוטיובר מצלם סרטון עבור איזושהי חברה מסחרית, אז החברה המסחרית מתחייבת גם לקדם ולפרסם את הדבר הזה כפרסומת ביוטיוב, כדי שהיוטיובר יקבל יותר חשיפה. אני יכולה להגיד לכם שאני, כשאני הולכת מנהלת מסע ומתן עם מותגים או עם חברות, שאני כן עושה שיתופי פעולה מסחרים, אז זה אחד הדברים שאני אומרת להם, לא, זאת אומרת, אני לא מעוניינת שתיקחו סרטון שלי מהיוטיוב ותקדמו אותו כפרסומת, זה משהו שאני לא רוצה, כי אני חושבת שזה פוגע ביצירה ובאותנטיות. לא תמיד, כי חלק, לפעמים זה חלק מקמפיין, ולפעמים אני פרזנטורית של מותג, וזה חלק מאיזשהו משהו גדול יותר, וזה מובן, אבל זה מסוג הדברים שאני דווקא לא מעודדת לעשות, לעומת הרבה יוצרים אחרים שרוצים לעשות את זה כי הם רוצים את החשיפה והם רוצים את הפרסום והם רוצים שכולם ידעו מי הם וידברו עליהם. אני לא רוצה לשפוט אף אחד אחר, אם זה הדרך של כוכב רשת אחר, אז מעולה, מצוין, תמשיך ככה. אבל פשוט הגעתי למסקנה בשנה האחרונה שזה כל כך לא הדרך שלי. וזה לא כל כך נכון להגיד מסקנה בשנה האחרונה, כי זה באמת משהו שמלווה אותי מההתחלה. פשוט באמת הרגשתי שהיו כמה שנים, נגיד מ-2016 עד 2018, נגיד השנתיים האלו, שהרגשתי שאיפשהו זה משפיע גם עליי, ושאני מתחילה לחשוב כמוהם, ושאני לא נאמנה באמת לכיוון שלי ולדרך שלי ולאמני מאמין שלי. והם מתקשרים אליי עכשיו מאלל, על נסיעה, רגע, אני צריכה לענות. צ'אנגו! כמה הפרעות, ומתחיל להיות לי חם. נו, בטח יש חתול בחוץ. קיצור, איפה הייתי? גם אני באיזשהו שלב מצאתי את עצמי חושבת על זה ומשווה את עצמי לאחרים ומתבאסת שלאחרים יש יותר צפיות ממני ויותר עוקבים ממני ויותר לייקים ממני, גם עם זה שידעתי שהרבה פעמים זה קנוי ולא אמיתי, זה עדיין כאילו בייס אותי. היו לי הרבה שיחות של כאילו איזה בסה או תסכול עם עידן, עם נתנאל, עם אנשים שקרובים אליי, על הפחד האמיתי שהתחלתי לחוות, שכאילו אני לא אהיה קיימת עוד שנה. כאילו כולם יעקפו אותי, כולם יהפכו לכוכבים כל כך כל כך גדולים, ואף אחד לא יהיה אכפת לו ממני, ואני לא אהיה קיימת, ולא יהיו לי שערים בעיתונים יותר, וכאילו נכנסתי לאיזשהו מקום חרדתי לגבי העתיד שלי. הסיבה האמיתית, אמיתית, אמיתית שאני מפחדת מהדבר הזה, או מהיום הזה, שאני כבר לא יוכל להמשיך לעשות את מה שאני עושה עכשיו, זה אחד, כי אני כל כך כל כך אוהבת את זה ונהנית מזה, ושתיים, כי זו הדרך שלי להתפרנס היום. משהו שמאוד מאוד השתנה בין הערוץ שלי היום לבין הערוץ שלי כשהתחלתי אותו, זה שכשהתחלתי את הערוץ שלי זה היה באמת
פן, תחביב, נטו. לא היו לי ילדים, לא הייתי נשואה אפילו, הייתי חודש לפני החתונה. לא היה לי פחד, היה לי עבודה, היה לי הכנסה חודשית ממקום אמיתי, משרד הביטחון. לא דאגתי, לא עשיתי את זה בכלל ממקום של להתפרנס מזה, עשיתי את זה אך ורק כי כאילו זה היה מגניב לדבר על איבור. היום, הרבה שנים אחרי, זה מה שאני עושה. אני לא עושה שום דבר אחר. כל החיים שלי מושקעים בתוך הדבר הזה, ואני עוד שנייה עם 4 ילדים, זאת אומרת, אני גם מפרנסת משפחה שלמה מתוך הדבר הזה שאני עושה, ולכן זה גם מביא על הכתפיים שלי הרבה יותר אחריות להצליח. זאת אומרת, היום אני לא יכולה לאפשר לעצמי להגיד, טוב, אני עושה את זה אך ורק בשביל הפן. בוא נגיד את האמת, אני עושה את זה כי אני נהנית מזה, אבל אני חייבת גם להתפרנס מזה. אם אני לא אצליח להתפרנס מזה, אני לא אומרת שאני אפסיק, יכול להיות שאני עדיין אעשה את זה בשביל הפן, אבל אני אצטרך ללכת ולמצוא עבודה אחרת, אני אצטרך ללכת לעשות משהו. עכשיו, מן הסתם המותג שאני משקיעה בו את כל החיים שלי, הוא נשען על ההצלחה של הערוץ שלי. האם אנשים צופים בי? אם אנשים לא צופים בי ולא עוקבים אחריי, הם כנראה גם לא יקנו את המוצרים שלי. אז, זאת אומרת, יש סיבה אמיתית כלכלית שאני מפחדת שמה יקרה אם הדבר הזה ייעלם ולא יקרה יותר ולא יצליח. לקח לי הרבה זמן, ואני חושבת שמשהו שבאמת בשנה, רק בשנה האחרונה התחלתי להבין שמה שקורה כאן הוא לא מושפע ולא תלוי בכלל במה קורה בערוצים אחרים או אצל כוכבים אחרים. אני חייבת להפסיק להסתכל על כמה עוקבים יש להם וכמה צפיות יש להם, כי זה ממש להשוות, באנגלית אומרים apples to oranges, כאילו ממש לעשות השוואה בין תפוחים ותפוזים. נכון, שנינו חיים ברשת ושנינו יוצרים ברשת, אני לא מדברת על מישהו ספציפי, אני מדברת על כל כוכבי הרשת האחרים, אבל רובנו עושים כל אחד מאיתנו משהו אחר לגמרי, והקהלים שלנו שונים לגמרי. יוטיוברים היום שיש להם 300, 400, 500 אלף צפיות על סרטונים, אז רוב הקהל שלהם הוא מאוד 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 צעיר, גם בנים וגם בנות. אצלי רוב הקהל שלי כבר לא מאוד מאוד צעיר, כבר באמת בגילאי 15, 16, 17 ומעלה. התוכן שלי השתנה, אני השתניתי, אני התבגרתי, החיים שלי השתנו, הקהל שלי התבגר, הקהל שלי השתנה. כמובן שהרוב המוחלט של הקהל שלי, לא כולם, אבל הרוב המוחלט זה נשים, ולכן זה גם לא פייר מבחינתי לעשות על עצמי את ההשוואה הזאת של מישהו שהתוכן שלו מדבר גם לבנים וגם לבנות, לעשות השוואה לתוכן שמדבר בעיקר לנשים. אז מן הסתם לא יכול להיות לנו את אותם כמות צפיות, כי יש לו פי שתיים יותר אוכלוסייה להגיע אליו. וזה שבן אדם כאילו יש לו יותר עוקבים ויותר צפיות ממני, לא אמור להשפיע על אם הערוץ שלי הוא מצליח או לא. זאת אומרת, כל עוד עדיין יש לי את הקהל הנאמן שנהנה מהתוכן שלי ושמעוניין בביוטי ומעוניין בלייפסטייל ומעוניין בתכנים שאני מעלה, זה לא רלוונטי בכלל מה אחרים עושים. אני אומרת לכם, אני עבדתי עם עצמי על זה, ואני יכולה להגיד לכם שאני שם, אני לגמרי שם, שכל הרצונות שלי לגבי הערוץ שלי ולגבי מה אני רוצה להמשך הדרך איתי, הם השתנו מאוד. אני דיברתי על זה אולי קצת כשסיפרתי לכם על התוכנית שלי ברשת, שאגב, עדכון, כי הרבה שואלים אותי למה אין את התוכנית שלך, כרגע טלוויזיה כאילו נמצאים בפגרה, חגים וכולי, ואני אמורה ללדת, אז רק אחרי הלידה אנחנו נראה מה קורה בהמשך ואם זה ימשיך ואיך ומתי. אבל דיברתי על זה קצת כשסיפרתי לכם על התוכנית, שאני הגעתי למקום שאני מרגישה שאני חייבת להמשיך ולגדול ולצמוח ולהתפתח גם אם זה לתחומים אחרים. אני מאוד נהנית לעשות את מה שאני עושה, אני מאוד נהנית להיות ברשת, אבל אני עושה את זה כבר כמעט 8 שנים, לעומת הרבה אנשים שעושים את זה שנתיים. אז כמובן שאני מרגישה לא שמיציתי, אבל אני חייבת יותר, אני חייבת עוד, אני חייבת להמשיך ולגדול ולהתפתח. והיום אני הרבה יותר ממוקדת על מה יפתח אותי, ולא התחרות, לא על להסתכל ולהסתנבר מסביב, כי אני הכי מפרגנת להצלחה של כולם, וכל מה שמגיע לו הצלחה אני הכי מפרגנת. אני היום פשוט מבינה שההצלחה של אחרים זה לא אומר שאני מצליחה פחות. פשוט כל אחד מצליח בדרך שלו
במה שהוא הציב לעצמו כיעד או מטרה. ואם אני הצבתי לעצמי שהמטרה שלי בחיים זה ליצור תכנים שאני אוהבת ולהצליח להתפרנס מזה, אז אם אני מצליחה לעשות את שני הדברים האלה, אז מבחינתי אני מצליחה, וזה לא משנה אם מישהו אחר מצליח יותר, כי אין הצלחה יותר מזה. זאת אומרת, אם גם הוא יוצר תכנים שהוא נהנה מהם וגם מצליח להתפרנס מזה, זה לא שהוא מצליח יותר, אנחנו שנינו מצליחים במה שהצבנו לעצמנו. אם המטרה שלי בחיים היה להיות מאוד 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 מפורסם, אז יכול להיות שהייתי יכולה לעשות את ההשוואה הזאת של הוא מצליח יותר כי יש לו יותר עוקבים, אבל המטרה שלי בחיים זה לא להיות מפורסם. ממש לא. ואם יש משהו שאני חושבת שגם אני, כנראה שמאז שאני אימא ושהתבגרתי ודברים משתנים, אני מבינה כמה אני לא רוצה להיות מפורסמת. כאילו זה ברור לי שאני מוכרת ונורא נורא כיף לי שאנשים עוצרים אותי ומדברים איתי, והיום אפילו הייתי נכנסתי לחנות ומישהי כאילו נורא שמחה והיא אמרה לי, יו, הבת שלי בת 28, היא מתה עלייך, אני יכולה להצטלם איתך. אמרתי לה, כן, כאילו אני נהנית מזה, אבל אני לא רוצה את ה... ג'סטין ביבר חיים האלה של פפרצי, ושמנסים להוציא לכלוך עליי, ושמדברים עליי ברכילויות. היה קטע בקורס לנערות שעברתי בקיץ, אז הבאתי בעצם את העורכת גלי בראון, היא העורכת של התוכנית ערב טוב עם גיא פינס. היא הגיעה לתוכנית וסיפרה לנו על מאחורי הקלעים ואיך זה עובד וידיעות ורכילות וכולי, ודיברתי גם שם וגם עם באמת עם הבנות שהיו בקורס שלי וגם בן, על זה שהם מחפשים בתוכניות כמו גיא פינס, הם מחפשים באמת רכילות, הם מחפשים סיפור ג'וסי, גירושים, כאילו עם כמה שהיריון זה נחמד, הרבה יותר מעניין אותם גירושים. עם כמה שחתונה זה מעניין, אז הרבה יותר מעניין אותם אם היה מישהו שלא הגיע לחתונה. זאת אומרת, הם מחפשים באמת את הרכילות. ודיברנו על זה שגיא פינס לא כל כך מדבר עליי, כי אני לא כל כך מייצרת להם רכילות, כי סך הכל אני בן אדם די נורמטיבי, עם חיים די נורמטיביים. אין אצלי ג'וס או רכילות אמיתית, כי אני מאוד מנסה להרחיק את עצמי מזה. אני לא אשקר, אני יכולה להיות אחת שעושה דרמות מעניינים ורבה עם אנשים והיא עתיקה ממני והוא עושה לי ככה, אבל אני בוחרת לא להתעסק בדברים האלה ולנסות להיות הבן אדם הכי רגיל שאני יכולה להיות, יחד עם זאת שאני עדיין מוכרת. אני חושבת שהסיבה לזה זה בגלל שאני אימא לילדים, ויותר חשוב לי מהכל שהילדים שלי יגדלו לתוך חיי משפחה נורמליים, שפויים, אוהבים, מחבקים, ושבסופו של דבר, הדבר הכי חשוב לי זה המשפחה שלי, התא המשפחתי שלי, ולא הפרסום שלי. ולכן הרבה פעמים שאנשים מבקשים להצטלם, אם אני עם הילדים שלי, אני אומרת להם, אני מצטערת, אני עם הילדים שלי עכשיו, אז לא. ליה כבר קלטה את זה, ולפעמים ליה אומרת לי, אמא, זה בסדר, אני מסכימה לך, וכשהיא אומרת את זה, אז אני אומרת, אוקיי, סבבה. אבל כן היה תקופה שראיתי שהיא לא אהבה את זה, אז פשוט אני מכבדת את הילדים שלי. באחד הוולוגים האחרונים שלי, מישהי השאירה תגובה שמאוד ריגשה אותי, אגב, שהיא רשמה שהיא כאילו מעריכה את זה, שאני מחבה את המצלמה, כשאני בארוחות עם הילדים, או שאני נמצאת עם המשפחה שלי. שנכון, יש את המקום החטטני בוולוגים שאנשים רוצים לראות מה אנחנו עושים ביום יום ואת המאחורי הקלעים האמיתיים של החיים, מצד שני ממש מרגש אותי שיש קהל גדול שמבין שבשביל לשמור על השפיות של המשפחה שלי יש גם ממש את הרגעים שאני בוחרת לחבות את המצלמה ולהיות עם המשפחה שלי, ואני חייבת בתור אימא ובתור כוכבת רשת למצוא את האיזון בין כמה אני חושפת, כמה דקות ביום אני מצלמת, וכמה אני כמובן עם המשפחה שלי. אז מאוד מאוד ריגש אותי שהייתה לי באמת סופה ששמה לב לזה, אז תודה רבה, רק שתידי שראיתי את התגובה ואני שמחתי כל כך לראות את זה. היו גם תגובות בשנה האחרונה שאנשים רשמו לי, אם עוד לא שמת לב, הצפיות שלך בירידה, אז אולי תנסי לעשות תוכן כמו כולם כדי שהערוץ שלך כאילו יצליח יותר. וזו תגובה שמחרפנת אותי היום, שאני כאילו עברתי את כל התהליך הזה, כי אני אומרת ההפך, בגלל שאני רוצה להישאר מי שאני, ואני רוצה שהערוץ שלי יישאר כמו שהוא, ואני לא רוצה להשתנות,
אני לא משנה את התכנים שלי כדי להיות חלק מאיזשהו טרנד שפשוט יחלוף. זאת אני. עכשיו, אם ביוטי וכל הדברים האלה כבר לא מעניינים אתכם, ובוא נגיד את האמת, אני לא מדברת הרבה על ביוטי כבר בערוץ שלי, אבל כל הלייפסטייל וכל פשוט החיים של אשלי וקסמן בקשי, אם זה משהו שכבר לא מעניין אתכם, הכל טוב, אני לא נעלבת, זה בסדר, אתם יכולים להמשיך הלאה, אם אתם מרגישים שאני כבר התבגרתי והזדקנתי מדי, והתוכן כבר נהיה בוגר ומשעמם, הכל טוב. אני מבינה היום שזה מה שאני נהנית לעשות וזה מה שאני רוצה לעשות, וכשאני מסתכלת קדימה בעוד 10 שנים או 20 שנים, מי אני רוצה להיות, אשלי וקסמן בקשי, אני לא כוכבת ילדים, אני לא, נכון? אני עושה דברים לילדים, אני עושה תוכניות טלוויזיה לילדים, אני עושה מופעים לילדים, אבל זה לא הזהות שלי. הזהות שלי זה שאני פשוט אני לייפסטייל, אני ביוטי, אני טיפים על טיפוח, אני השראה, אני מדברת על העצמה, זה מי שאני. אם זה משהו שלא מעניין אתכם, הכל טוב. יש מיליון ואחד ערוצים היום ביוטיוב שאני בטוחה שתוכלו למצוא תוכן שאתם נהנים ממנו יותר ממני, ואני לא יעלב. כי היום שוב, אני לא עושה את ההשוואה הזו. אני לא מרודפת אחרי הצפיות, אני רודפת אחרי התגובה של אישה שרושמת לי, אני מעריכה את מה שאת עושה. אני רודפת אחרי התגובה של הנערה שרושמת לי, איזה כיף שיש אותך, בזכותך למדתי ככה וככה וככה. אלה הדברים שבאמת עושים לי את הסיפוק, זה המנוע של הערוץ שלי, תמיד זה היה. אני מודה שהיה תקופה שזה הסתנברתי מעניין הכוכבי רשת עם כל כמות העוקבים והלייקים והצפיות. היום אני כבר לא שם, זה לא מעניין אותי. אני לא מעלה תמונות לאינסטגרם בשעות שצריך, אני לא מקפידה לגבי ימים, זה, אני פשוט מעלה, מתי שבא לי אני מעלה. זאת אני לא אשתנה. וזהו, ושוב, אני פשוט מקבלת את זה הרבה יותר טוב היום, שאם מישהי כאילו אומרת לי, פעם הייתי נורא נעלבת, אם מישהי הייתה אומרת לי, יו, הבת שלי פעם הייתה, מה זה אוהבת אותך? הייתי ממש נעלבת, כאילו למה פעם? למה כבר לא? למה פעם? היום אני כבר לא נעלבת, היום אני אומרת, כל טוב, כאילו כבר לא מתחברת אליי, הכל בסדר. גם לי יש סדרות שראיתי 10 עונות, אנטומיה של גריי, 11 עונות, וכאילו ב-12 ו-13 כבר השתעממתי וכבר לא המשכתי לראות. להגיד שאני לא אוהבת את האנטומיה של גריי, אני עדיין אוהבת את האנטומיה של גריי. ולכן היום אני פחות נעלבת, אני פשוט חושבת שאם זה שהתוכן שלי משתנה, והוא לא כזה משתנה, הוא יותר נכון לא משתנה, וכשהעולם סביבי מאוד מאוד משתנה והכל נהיה כזה סליים וטרנדים ולאכול 24 שעות כאלה ולעשות כאלה, אם אני לא נשארת עם כל הטרנדים האלה, אז מן הסתם הצפיות שלי הם לא בהתאם. אבל זה כבר לא אכפת לי, כי אני לא עושה את זה בשביל צפיות, אני עושה את זה בשביל התוכן, בשביל העשייה, בשביל הכיף שלי, בשביל ההגשמה שלי, בשביל הצמיחה שלי, הגדילה שלי, הנפשית, הכי הכי אישית שיש, זה הסיבה שאני עושה את זה, ואני למדתי לשחרר. אוקיי, עכשיו אני כבר חופרת, אם יש משהו שלא משתנה בערוץ שלי אף פעם זה כמות החפירות, אבל אני אשמח מאוד שנפתח שיח בתגובות ושתגיבו לי ותגידו לי מה דעתכם על מה שאמרתי עכשיו בסרטון, וזהו, אני אוהבת את כולכם ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys, bye!